תודה רבה. טוב, פרופסור עוד שאלה קצרה, ואנחנו בזמנית נזמין את הפאנל. תכף נגיע לשאלות האלו. אני יכול לקבל בבקשה את המצגת? כן, והפאנל? בבקשה. כן, אנחנו במקביל מזמינים את הפאנל בבקשה. פרופסור מוטי חיים, פרופסור דורון זגר, פרופסור מטצקי כבר פה אני רואה, ודוקטור נחום פרידברג ודוקטור זזה יקשווילי, בבקשה לשבת. ושלומי, אני מעביר לך את ההדרך. תודה רבה. אז האמת היא שאחרי הרצאה כל כך מעמיקה ומקיפה ומסודרת של רועי, אז קשה מאוד לקיים פאנל, לכאורה הכל סגור, אבל מה שמציל אותנו כאן ואולי מפריע לנו מהחולים זה שכפי שרועי פתח ואמר עם הקרטון היפה הזה, שרוב ההמלצות הם בגדר C, ולכן level of evidence C, ואולי לכן יש לנו אולי איזשהו בסיס לדון בדברים. אני רשמתי לי כמה שאלות, ניסיתי להיות פרובוקטיבי מלכתחילה, אז בואו נתחיל. בחולים, איפה דורון? פה. בחולים עם אנטומיה כללית בסיכון גבוה, לדוגמה, חולה שעובר left main coronary artery מורכב, האם יש מקום לטיפול בדואל אנטי פלייטלט מיטבי, והכוונה לדואל אנטי פלייטלט תרפי שכולל את ה-new anti platelet therapy, ללא oral, ללא oral anticoagulant, לפחות לפרק זמן קצר. לא הבנתי. חולה עם פרפור? אני אסביר עוד פעם. חולה בסיכון קורונרי גבוה. וגם פרפור. וגם פרפור, סליחה, הכותב, בחולי ACS שטופלו על ידי PCI וסובלים פרפור עליות. זו החולה שאנחנו דנים בו. אם זה לא היה ברור, חשבתי ברור בעקבות ההצגה של, של רועי. חולה כזה, האם יש חולה שאצלו אתה תשקול לתת העדפה למניעה של סטנט טרומבוזיס במחיר של ויתור לפחות לפרק זמן על, על אורל אנטיקואגולנט? אוקיי, אז אנחנו מתחילים בטריפל תרפי על פי הגיידליינס לתקופה של בין חודש לחצי שנה לפי ההסבר שלו. אני מניח שהשאלה שלך מתייחסת מעבר. לא, אני מנסה להיות עוד יותר פרובוקטיבי, יכול להיות שהתשובה היא דפנטלי לא, ובזה גמר העניין, אבל האם יש בכל זאת חולה שבו אתה תיתן דואל אנטי פלייטלט תרפי, ותגיד, אני מרשה לעצמי לתת פה את אחד מהניו אנטי פלייטלט, ואני משהה את הטיפול האנטי-קואגולנטי, נניח לחודש. בשביל לעבור את התקופה של סיכון גבוה של סטנט טרומבוזיס. לא, לא. בסדר, אז התשובה שלך היא לא, אני שואל את דורון, האם יש חולים שבכל אופן, לא, כי אז אתה יכול לתת שילוב נניח של אספירין ואחד מהניו אנטי פלייטלט תרפי ולהרגיש יותר בטוח מבחינה קורונרית. התשובה האישית שלי היא לא, כמובן שאין לנו דאטה, אז אני מניח, מאמין שהטיפול האנטי קואגולנטי מוסיף איזשהו נדבך בכל זאת על הטיפול האנטי טרומבוטי, והשילובים האלה שהם קלאס 3 בגייד, אז החולים האלה יכולים לעשות לנו המון דברים רעים, יכולים לעשות סטנט טרומבוזיס, יכולים לדמם, ואתה מעדיף כשדברים כאלה קורים להרגיש שעשית דברים שהם evidence based פחות או יותר, או guidelines based לפחות, אם הם לא evidence based, ולהמציא קומבינציות כאלה, אני מרגיש לא נוח איתם כשמשהו משתמש. אוקיי, קיימת הסכמה כללית? אני חושב שצריך לזכור המשמעות של אירוע אמבולי כתוצאה מהדפיבריליישן היא לא שוות ערך לסטנט טרומבוזיס או לאיזושהי בעיה קורונרית אחרת. אנחנו חושבים שהיום בניו אירה התמותה היא נמוכה, חוץ מחולים מצוינים, והאטרפיבריליישן סטרוק זה ב-80% דיסייבלינג. אז זה ההשוואה, ואני לא חושב שזה אחד שווה לאחד, ולכן גם בגיידליין בעצם הדגש הוא שהאירוע האמבולי גם מבחינת סדרי גודל וגם מבחינת המשמעות הקלינית שלו הוא כבד, ולכן קשה מאוד לוותר על טיפול אנטי-קואגולנטי. יש אבידנס אחד בלבד לדואל אנטי-פלייטלט בנושא של מניעת סטרוק, שזה האקטיב A בזמנו, שיש שם איזה אבידנס, ולפעמים איזשהו פתח מילוט, אבל זה באמת בשוליים. אוקיי, אז שמח שיש הסכמה כללית. השאלה הבאה שאני עוד נדלג קצת על ספרות, כי אין לנו זמן לזה, האם יש להפחית את מינון נוגדי הקרישה שנתן במסגרת הטיפול המשולש? ואני אסביר. לכאורה, שאלה שהיא על גבול מה פתאום, למה וכמה, אבל
אנחנו כולנו ראינו את ההמלצות מ-2014 שדיברו, ורואי הזכיר את זה בשלהי ההרצאה שלו, לתת את המינון הנמוך ביותר שנבדק. האמת היא שאין לזה שום ביסוס מדעי. האם יש מישהו בפאנל או האם יש מישהו בקהל שחושב שההמלצה הזאת לא מוצדקת ולפחות בקרב חלק מהחולים לא נוהג ונותן מינון מלא ברוח הדברים שלך, שאמרת סטרוק זה סטרוק וזאת הבעיה. אם אני אדבר עוד פעם, אני חושב שההמלצה הזאת היא מאוד מוזרה. כי צריך להבדיל בין low dose ולא efficacy. הלואו דוז שהיה 2.5 הפיקסבן ו-15 הבריאוקסן ו-adjusted dose שבעצם מבחינת ה-level of activity אמור להיות כמו הטיפול המלא, וזה בעצם כולם יש טיפול מלא לפי איזשהם מודלים פרמוקינטיים. אז לכן אין דבר כזה לואו דוז במחקרים אלו. הבעיה בפרדקסה זה שדווקא זו התרופה היחידה שיש לה איזשהו סיגנל של הרם בכיוון של מחלות קורונריות, ולכן הנושא הזה בשבילי הוא קצת עושה חוסר נחת, ויש לה גם תרופות לוואי גסטרו-אינטסטינליות, לא נגד שום תרופה, לא שלא הבין אותי לא נכון, אבל זה קצת גם בחשבון. אני חושב שתרופה שאף אחד מאיתנו לא אוהב לתת, שזה הקומדין, זו תרופה בעצם היחידה שהיא כן נבדקה בהיבט של משמעות גם קורונרית, ויש עבודות ישנות אמנם שמראות שזה as good as aspirin, וגם בניטור טוב הדימום הוא די קרוב. לכן החלופה של קומדין, אני חושב שהסטייטמנט בגיידליין שהנוהג זה כמו קומדין, זה היא לא נתמכת באבידנס, בטח בהיבט הקורונרי. וקומדין זה תרופה מורכבת, זו תרופה שהיא פועלת במספר מנגנוני קרישה, ולכן היא בספק שהיא כמו נוהג. הנט אפקט באטרופיבילשן הוא דומה, אבל אנחנו יודעים שב... סיטואציות אחרות קומדין והתרופה היחידה עדיין. אני רציתי להתייחס לנושא של קודם סיגנל של דביגטרן במאי זה ירד ולא מדברים על זה יותר, לא שבגלל אסור לדבר כי אין מידע ומידע לא מוצדק. היה סיגנל שנשאר ברמה של סיגנל ולא מעבר זה והורידו את האזהרה הזאת. אני חושב שדווקא בדביגטרן אנחנו רוצים להתייחס, דווקא כן במרחב של רגלה יש לנו האנשים שקיבלו מלכתחילה הוגרלו לזרוע של 110, זה הוכח כנון אינפריו לקומדין, לכן אנחנו יכול להיות ששם דווקא צריכים להיות יותר מעודדים מבחינת מידע שיש לנו, ואולי שילוב של דביגטרן עם התרופות שאנחנו נותנים אנטי-אגרגנטים, לפחות במינון נמוך, שם יש לנו הכי הרבה מידע. עכשיו, אם מינון נמוך של תרופות אחרות לא יראה את זה יפה, במחקר של אליקוויס רק 4% מהחולים קיבלו בכלל, יש לנו מושג. מה חולים עליהם? 2.5 מיליגרם פעמים ביום, ובמחקר של קסרלטו זה היה כן 15-20% מהחולים. כלומר, המידע הוא לא שלם, מידע הרבה חסר כאן, ואנחנו צריכים להיות מאוד זהירים, במיוחד שלאחרונה מצטבר מידע שככל שאנחנו מטפלים יותר מודאגים מסייפטי, לא מודאגים מאפיקס, אנחנו מפסידים, החולים מפסידים כאן. לכן המינון, הורדת מינון, הפחתת מינון, בגלל הידיעה שלנו שאנחנו מסתתרים תחת כובע של קונסרבטיבים ודואגים לסייפטי, צריכים לדאוג גם לאפיקסי. וכמו שדוקטור פרידברג הגיש את זה בצורה מאוד לא נכונה, סטרוק זה לא שווה ערך לסטנטרומבוזיס, מבחינת האוטקאם של החולה, מבחינת נטל על גם על המטופל, גם על המשפחה, גם על האוכלוסייה. לכן אני חושב ש... ההמלצה הזאת היא באמת היא לא מוצדקת, לפחות ברמה של אבידנס, אז כולם מסכימים. עד כמה זה מוצדק ועד כמה זה מחזק אותנו בהחלטת שלנו, אני לא יודע. אני ראיתי את הפורום הקודם של הפאנל והבנתי שקשה מאוד להתחרות עם מה שילך שם מבחינת מידת העניין, וניסיתי לבנות איזשהו שאלות מדורגות ברמת העניין, אבל הדיון כפי שהוא מתגלגל, אני רוצה, מוביל אותי לשאלת מיליון הדולר, כי לשם אתם מכוונים. ופה אני מבקש מחברי הפאנל קצת להיות יותר אמיצים ולהגיד פשוט את התשובה המפורשת. זאת אומרת, בסופו של דבר אנחנו עומדים בפני חולה ואנחנו צריכים להחליט. אז השאלה שאני רוצה לשאול באמת את שאלת מיליון הדולר, מהו למעשה האורל אנטיקואגולנט המיטבי לשילוב במסגרת הטיפול המשולש? ואני עושה איזה שתי שאלות. האם באמת כמו שנחום אמר, אולי צריך להישאר עם ה-old good קומדין בהקשר הזה, בחולים האלו, אני לא יודע.
אז האם ויטמין K אנטגוניסט לעומת נועק, ואם נועק, איזה נועק, בהתייחס אולי במה שזזה התחיל לגעת לגבי הדאטה השונה שקיים בנועקים השונים. אז אולי באמת ההתייחסות המאוד מפורשת שלכם שאלה. אז מה לתת? אני לא חושב שיש תשובה מפורשת. עכשיו, יש עדויות, אז התשובות הן שיש עדויות לכאן ולכאן, ולפעמים כשלא יודעים אז אפשר לבחור אולי בשלושתם. מה שכן צריך לזכור, שאי אפשר לגזור גזרה שווה בין דביגטרן 110 למינונים הנמוכים של אליקוס וקסרלטו, כי המינונים האלה נבחרים לחולים שיש להם הפרעה בתפקוד הכלייתי. והתחושה שאתה נותן מינון נמוך ואתה מוגן בחולה עם תפקוד כלייתי תקין, בגלל שהוא מקבל גם דואל אנטיפלטלט, היא בוודאי לא מבוססת על כלום. לעומת זאת בדביגטרן 110, אז יכול להיות שאתה יכול לחוש יותר בטוח מבחינת ההגנה מפני איסקמיק סטרוק, וגם מבחינת זו שאנחנו יודעים שיש פחות דימומים בתרופה הזו לעומת המינון הגבוה. Having said that, אנחנו מכירים כן את הסיגנל של עודף אירועים איסקמיים עם התרופה הזו, ויש גם מחקר שבדק את זה בסטאפ של אקיוט סטנטינג, שגם שם הראה עודף אירועים איסקמיים, וזה מטריד. יש עבודות באקיוט קורונרי סינדרום, זה תרופות האחרות, עם קסרלטו היו... יש עבודה שהראתה אאוטקאם טוב, עם עודף דימומים, אבל עדיין התרופה הייתה עדיפה על פני הטיפול המקובל באקיוט קורונרי. עם אליקויס יש עבודות באקיוט קורונרי סינדרום שהראו עודף גדול של דימומים, ולכן היא לא נבדקה יותר. אז הבוטום ליין שאנחנו באמת לא יודעים, אני אישית, בקונסטלציה הספציפית הזו, יכול להיות שכן הייתי בוחר בדביגטרן 110 עם דואל אנטי פלייטלט, מן הסתם עם פלאביקס ולא עם אחד החדשים, לא יודע, אולי אני יותר פחדן. לא, אתה בחברה טובה. דורון, בבקשה. א', אני מסכים לכל מה שמוטי אמר על המינונים הנמוכים. אנחנו צריכים לזכור שהחולה שלנו, נטרל פיבולשן, שמקבל אנטיקואגולנטים, לא מקבל את זה לשנה הקרובה. הוא הולך לקבל את זה הרבה שנים. והשנה הקרובה היא חלק חשוב, אבל חלק קטן מהתקופה שאנחנו נותנים לתרופה. ומעט מאוד מאיתנו יעבירו אותו בתום שנה מנועק א' לנועק ב', אז ההחלטה, או קומדין. אז ההחלטה שאנחנו מקבלים עכשיו, החולה כבר יישאר איתה, קרוב לוודאי. אבל אני רואה את זה בקונטקסט של איך אתה בוחר תרופה בכלל, ואני ככלל חושב שיש מעט מאוד מקום לקומדין, קודם כל. אז נכון, אין לנו דאטה שמשווים הדון קומדין לנועקס ב-ACS, אז מה עושים בהיעדר דאטה? האקסטרפולציה שאני עושה זה מה... סטאדיס של הנועקס, ואני חושב שנועקס יותר טובים מקומדין, והם גם יותר טובים מקומדין בפוסט ACS. ואז אני מסתכל על הטוטליטי של האבידנס, ואני אומר איך אני משווה את התרופות, וכל אחד מאיתנו נותן את הבאלנס שהוא זה, ואני מסתכל על אאוטקאמס של מורטליטי, ואאוטקאמס של סטרוק, ואאוטקאמס של מייג'ור בלידינג, ואני מנסה לראות מי עונה על האאוטקאמס האלה הכי טוב. נדמה לי ש... כרגע, אם רוצים מינון אחד, אז הפיקסבה נותן את הבאלנס היותר טוב, אבל אין לנו כמובן נתונים ב-ACS. כשאני מסתכל על כל ה-real world data שיש לנו וה-randomized trials, אני קודם כל לא רוצה לתת קומדין, ואחר כך תרצו את הבחירה הפנימה. לגבי איזה מהם לבחור, אני חושב שהתשובה היא אין תשובה. זה באמת היחידי שאגב, לא יודע, הרבה אנשים יודעים, הרידלי זה המחקר היחידי שלא אקסקלודד דואל אנטיפלטלט באינקלוז'ן. כל אחרים היה אקסקלוז'ן קריטריה בסטאדיס. ככה שבאמת האבידנס היום, נכון להיום, אינדירקט, הכי טוב זה אולי לדביגטרן 110, אם אתה צריך לבחור נועק בסיטואציה הזאת. יש מחקרים, כמו שאמרו, שעורפים ולעשים גם בארץ, ואני חושב שהתשובה תהיה יותר ברורה בעוד שנתיים, שלוש. ועוד אקסטרפולציה אחת, אקסטרפולציה נוספת, שראיתם את ווסט, בווסט שהשאירו את האנשים עם דואל מול סינגל אנטי פלייטלטס, לא קרה אסונות, מנעו את הדלם, אז אם נעבור משם, ובאנלוגיה ניקח שנוריד את האספירין בדואל, כנראה גם כן לא יקרה הרבה אסון, אבל זה עדיין דבר ש...
בדיוק, אז זה הנקודה של 20% או 10% מהחולים בבירוסט מ-ACS, לכן המידע הוא מאוד מאוד קטן. אז אז מה שאתה אמרת, בוא אני תשאיר את המיקרופון אצלך, אני חוזר שאלה אחורה שדילגתי בגלל איך שהדברים זרמו. שאלה שהאמת היא שרועי שאל אותי את השאלה הזאת, כי העלה את זה כשאלה, ואמרתי, וואו, זה מעניין, מעולם לא חשבתי לזה. האם לאחר המעבר לטיפול דואלי, כלומר לאחר חודש או שישה חודשים כפונקציה של מי החולה שאנחנו עוסקים בעיקר, מה ההספלט שלו, כלומר שאנחנו בסטאפ של רוס, פוסט ACS, ואנחנו נותנים לו רק אנטיקואגולנט אחד, או אספירין או קלופידוגרל, מה אז מינון האנטיקואגולנט, האם אנחנו צריכים להישאר עם מינון, אנחנו נשארים אותו אחד, הערה הזאת אני חושב היא מאוד נכונה, שאנחנו במידה רבה קובעים כי לא נתחיל להפוך את זה, אבל האם אנחנו נשארים עם מינון נמוך, או אחרי חודש, חצי שנה, חוזרים למינון הסטנדרטי? אני לדעתי צריך לחזור למינון המקסימלי שהוכח, סטנדרטי, נורמלי, ולא לעשות כמה פשרות, במיוחד שיש לך אופציה להוריד אספירין. שאול, בבקשה. מאחר להכיר את עמדתך, חיכיתי שתגיד את זה בשאלה הראשונה. אתה מכיר את זה מחולים שכבר שחררתי עם המחלקה. נכון. והיו ונמצאים אצלך בטיפול. זה הפלא הקבוע של החולים? זה רק בגלל שהם טיילו בצפון, החולים הם בסדר גמור. והפרובוקציה מכאן. כן, להיות בצימר בצפון זה נשפקטור. במיוחד עם המאהבת. אבל אני חושב שצריך לעשות עם איתו דואליקציה. זה בבקשה, אני בפרובוקציה, אמר נחום מקודם ואני רוצה להתחבר אליו, בחולי היי ריסק PCR, אני חושב שפלאביק זה טיפול נכון, ויש אצלנו קרב מתמיד, כמו ששאול אומר, אינדיבידואליזציה, ואנחנו מחליטים לקחת את הריסק שקודם כל מה שחשוב לנו זה ניו אנטיפלייט. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם שגם בטרייטון וגם בפלאטו היו חולים שקיבלו אנטיקואגולנט. אז רגע, אני רוצה להחזיר אותך לשאלה הראשונה רגע. חולה שקיבל סטנט ל-Left Main Coronary Disease, אצלנו יצא או עם פרילינטה או עם אפיינט, הוא לא יצא עם פלאביקס הביתה. כחלק מטיפול משולש או בלי אנטיקואגולנטים בשלב הראשון? בוא נתחיל ככה, אנחנו יוצאים קודם עם אנטי פלייטלט חדש, ועכשיו אתה מסתכל כמה הריסק של הדימום של החולה. פה אתה יכול, אם אתה רוצה ללכת על בטוח, אז תלך עם קומדין, כי זה תרופה ישנה. כי לפחות זה היה בטרייטון ובפלאטו. לגבי האספירין, אני רוצה להחזיר אתכם לגיידליין של אטריאל פיברילשן ב-2006, של ולנטיין פוסטר כתב אותם, ושם נתנו אספירין באשפוז, ושחררו את החולים רק על דואל תרפי, בלי אספירין. אנחנו, יש חלק מהחולים, לא כולם, בחולים בלואו ריסק PCI אנחנו הולכים עם טריפל תרפי או עם פלאביקס, אבל בהיי ריסק תרפי אנחנו נותנים את אחד מהאנטי פלייטלט החדשים ולעיתים קרובות משחררים אותם בלי אספירין, רק על אורל אנטיקואגוליישן, וזה יכול להיות או קומדין או מינון נמוך של כפי שהגיידליינס המליצו של הנואק, ואני לא חושב שיש עדפה לאחד מהם, עם כל הכבוד לזה שהפרדקסה נבדק יותר, כי אני גם שם לא, נכון, בואו נחכה עוד חצי שנה שנה, כי יש לנו בצנרת מחקרים מעבר לוורס, הפיוניר כנראה יהיה הראשון. לא אמרתי שיש לו העדפה, אמרתי שלא נבדק. אני מסכים. המינונים הנמוכים בחולים תפקוד. אני מסכים. לכן אתה שם חולה על טיפול שיכול להיות שהוא לא... לא, לכן אנחנו הרבה פעמים מתחברים לנחום, אנחנו משחררים על קומדין. אז זה בדיוק המחקר הסימי שגם רועי הזכיר מקודם, ואני גילקתי מפת קוצר הזמן, אבל לא מתאפק להראות אותו כרגע, שזה למעשה מחקר ש... עכשיו הוא אונגוינג שמשווה קומדין כבייסליין לעומת תיקגרלו בבזר השנייה אספירין ופלאביקס, זה למעשה מה שאתה אומר המחקר שמעלה. יש לכל ארבע חברות יש היום מחקרים שהולכים בסיפור, ונצטרך לחכות שנה שנתיים עד שיש לנו, בינתיים כל אחד יכול לעשות אקסטרפולציות או להישאר בטריפל תרפי הישן.
שלומי, מותר גם לפאנל לשאול שאלה? בוודאי. מותר? בואו ניתן פה חנוך עכשיו. מה אתה חושב במקום של, מה המקום של מדידות אנטי-TNA בחולים שאתה רוצה? מה המקום של מתן אנטי-TNA? מדידות. רמות אנטי-TNA בחולים שאתה רוצה לתת את המינון הנמוך ביותר שלך. אני לא חושב שאנחנו יודעים, אני לא חושב שיש, האמת שאני לא חושב שיש לזה מקום. כיוון שהאנטי-TNA שאתה מודד בקלקסן, זה לא אותה שיטה בדיוק כמו ב... לא, יש, אתה צריך להשתמש בשיטה ייחודית שאני לא יודע למי יש זמין אותה, לכן יש זמין אותה, לנו יש אותה. לנו יש זמין אותה, אני יודע, כן. אני חושב שיש מקום למדוד אנטי-TNA אם אתה הולך לתת מינון בחולי היריס. אתה הולך לתת לו מינון או לא שקל. כל שאתה צודק. לפחות אם אני עושה אקסטרפולציה של ניסיון שלנו מקלקסן, אנטי-TNA שנבדק במה הוא יעיל, הוא יעיל בעיקר בקביעת סייפטי, הוא הרבה פחות יעיל בקביעת אפיקסי, ופה למעשה השאלה של אפיקסי, אם אתה נותן את המינון הנמוך. לעומת בדיקת אנטי-אגרגנטים, הפלאות שאתה כן יכול לקבוע חולה הוא רזיסטן, אז יהיה לך לעבור אין מקום ל... רציתי לשאול את הקולגות המכובדים, בעיקר את האלקטרופיזיולוגים, אנחנו מדברים על atrial fibrillation באוטם, תלמדו אותי מה זה atrial fibrillation באוטם. א', זה דקה על הסטריפ, זה 5 דקות, מתי אני מחייב את החולים ל-lifelong anticoagulation? 20 שניות, 30 שניות, דקה, ואיך אתם מתייחסים, חשבתי שזה מה שחנוך הולך לשאול, כי חנוך בצעירותו פרסם את המאמר על atrial fibrillation, כן, על atrial fibrillation לפני הרפרפוזיה. איך אני מתייחס לחולה שמגיע עם אוטם תחתון, atrial fibrillation, ואחרי שפותחים לו את העורק אין יותר כלום? עכשיו כל החיים atrial fibrillation, אנטיקואגולנטי? מיכאל? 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 משך פרפור המקובל אצלנו 5 דקות. מבחינת האנטיקואגולציה. מה? גם באוטם. והנושא של כמה זמן אנחנו, הגישה הפרקטית היא להאריך את זה מחדש כעבור 3 חודשים. זה מה שאנחנו עושים, אני לא חושב שזה מבוסס על גיידלנס, אין על זה גיידלנס, בדקנו את זה 20,000 פעם, גם התחלנו עכשיו איזשהו מחקר ואימפלנטבל ריקורדרס בחולים atrial fibrillation תוך אוטם, לראות כמה מהם באמת ממשיכים עם זה. 5 דקות זה אנטיקואגולנטי. מה? 5 דקות זה החלטה על אנטיקואגולנטי. זה מה שמקובל אצלנו. המחקר שאני מדבר עליו זה משהו שהוא בפוסט קאבג', אבל יש גם מחקר אחר שבודק את זה בחולים אחרים. לפני רפרפוזיה לעומת... אני לא יודע. אין גיידליינס, אבל יש דאטה, יש הרבה מאוד דאטה שמראה שהחולים שעושים פרפורמנסורים בסיכון גבוה לסטרוק. נכון. בתקופה ממושכת לאחר האוטם. עכשיו, לא בטוח שהסטרוקים האלה קשורים עוד בפור חוזרים, זה אני לא מכיר דאטה שמראה שבאמת החולים האלה ימשיכו לפרפר, זה משהו שצריך לזכור. ומבחינתי, במיוחד שאני מדבר עם לא אלקטרופיזיולוגים, אני מנסה לפשט את הדברים. ולכן, מבחינתי, אם חולה... זה הערה קצת מעליבה. תמיד אומרת את האמת. במיוחד לידידיי, אבל... אלה שנשארו, אבל... לא, עכשיו ברצינות, מבחינתי אם החולה... לא, אני התכוונתי שבוצים שזה על הערה בעליבה. אז אני לוקח את זה בחזרה, טוב. בוא תיבוא. נשאר בתחום הפרפור. בכל אופן, אם החולה עם פיצ'ט סקור גבוה, אז אני חושב שההתלבטויות צריכות להיות מאוד מאוד קטנות, וצריך לשים את החולה הזה הלום טרמנטי קורגולשן. עכשיו, לא צריך לאמץ גישה דתית, ואני חושב שאם אחרי תקופה מסוימת, 3 חודשים, 30 שנה, אין לי יודע מה התקופה, אתה משוכנע מעל ומעבר לכל ספק, על ידי אימפלנטה בלופניקור, על כל אמצעי אחר שאתה מעלה על הדעת, שלחולה הזה אין יותר פרפור פוסט-דורים, אז אני חושב ששוב, בהיעדר שום דאטה זה fair enough להפסיק. אבל כגישה הייתי אומר שאם הסיכון הטרומבולי הוא גבוה, הצ'יינג הוא גבוה, אז תשמע את החולה. מוטי, בין מה שאתה מדבר עליהם, שיש יותר סטרוק, לא, ממש לא, ממש לא. סטאדיס גדולים, כולל בארץ. אני רק רוצה להגיד דבר קטן. דבר קטן, בכבוד שעה, הוא שצריך להתייחס לחולה באופן אינטיבידואלי. אני חושב שחולה שעושה בפרפון, בדברים שעושים לא רק תופיוס, עם אפקט וגלי, שהוא נכנס לתפיבלשן כמה דקות, ולא אותו חולה שהוא בעד הפיבלשן, הרב פיילר, לב גדול, עלייה גדולה, ובמיוחד אם יש לו היסטוריה של עד הפיבלשן בעבר. זאת אומרת, אם אתה לוקח אנמנזה, בודק את החולה ורואה את האקו שלו ורואה את הסקר הקליני,
אני חושב שאתה יכול להחליט די טוב, רוב החולים מה הולך לקרות איתם, ואני חושב שחולים, במיוחד שהיה להם אקטיפיבשן בעבר, זה נו בריינר, זה שם חייבים להמשיך, במיוחד אם יש להם צ'אד מעל שתיים. לא, אתה לא יכול לסכם דיבידואלי. יונתן, בבקשה, וקיציס. כשאני, אני רוצה להזכיר סטאדי של קורט הובר, לגבי חולי פרוקסיזמל אטרל פיבריליישן עם אקיוט טריגר. מכל הסיבות, כולל אקיוט MI, אם עושים להם הולטר של חודש, רואים שיש להם התקפים חוזרים. זאת אומרת, זה אנשים שיש להם נטייה לאטרל פיבריליישן, ובכלל הערה כללית, פילוסופית, לא שייכת, אבל גם לגבי VTVF, באקיוט MI, יש להם recurrence rate יותר גבוה מאשר אלה שלא היה להם. יש אלמנט גנטי בכל הדבר הזה שאנחנו עדיין לא עלינו עליו, והסקורינג שלנו לא נותן לזה תשובה בהכרח, ולכן השאלה של once atrial fibrillation always anticoagulation היא לא פתורה בצורה כל כך פשוטה. בקיצור, הם גם בסיכון יותר גבוה, אז גם לכאלה, גם בזמן אוטם, שזה איזה acute event, שפתאום אתה אומר אולי זה גרם להם לביפור, גם צריך להתייחס לצ'אנס ולתת. אז יש עוד שאלה נוספת, אבל עברה שנה, נתנו להם דואל או... הנה, זאת השאלה. זה, האם, רגע, אנשים שחייבים לקבל, ויש להם הסבלד מספיק גבוה, או שעשו איזה דימום מיינור, כן? לא כזה שמחייב אותך במשהו, אבל אתה אומר הוא בסיכון גבוה יותר, האם אפשר להפסיק את הדואל אנטיפלייטר, להשאיר אותו רק על קומדין, במידה והם... אז זאת בדיוק, הסכם... זאת בדיוק השאלה הבאה, אני חושש שלא יהיה לנו... כן, קצר. כי נכון. אוקיי, האם אני ארחיב את זה קצת, מאחר אנחנו מדברים פה, הרי זה שורש הבעיה שאנחנו מדברים פה על מיליה שהוא מאוד מאוד דימומי, אנחנו מדברים על עוד רשו של פי שתיים שאנחנו נותנים את אותם אנטיקואגולנטים, זה נכון לכל האנטיקואגולנטים בנוכחות לפחות אנטיפלייטלט אחד. עידית שואלת, ואני מצטרף לשאלה, האם נוכחות של אנטידוט לפחות לעת עתה לאחד מהם משפיע על החלטה של מתן, של משפיע על מתן, החלטה על מתן של אור על אנטיקואגולן כזה או אחר. בבקשה, בקיצור. בקיצור נמרץ, אני אגיד שהנושא של האנטידוט לא היה רלוונטי בגדול, כי גם עם קומדין אתה לא מקבל מיד הפסקת דימום, וגם עם התרופות האחרות אתה יכול להסתדר בידר. היה הרבה רעש על זה בתחילת עידן של נואקס, הרבה אנשים ראו בזה צד שלילי. נואקס יצאו עם אנטידוטים, עכשיו כולנו ראינו את זה. התרופות זמינות. אני לא זוכר מתי השתמשתי בבית חולים באנטידוט של נואקס, או ויטמין K נותנים בהרבה מאוד מקרים, במינונים קטנים, בדימומים מסכני חיים ביותר. אני לא חושב שזה חושב על אנטידוט משנה משהו. אני לא כל כך מסכים איתך, אנחנו נתנו בשני חולים, שניהם במיליה הקרדיולוגי, אחד שהגיע עם צורך בקוצב, הגיע עם פרדקס, שני פרדקס, כי זה מה שיש כרגע על המדף, נתנו לו את האנטידוט והכנסנו קוצב, כי הצורך בהכנסת קוצב היה דחוף. וחולה שני, אני לא זוכר את כל ה... לא, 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 קוצב קבוע, קבוע, קבוע. מה זה שונה? אתה חייב לתקור... וגם קוצב זמני זה, אתה מדבר? אוקיי, אז הוא הוכנס קוצב קבוע. וחולה שני שגם בא תוך כדי אקיוט קורונרי סינדרום, אנחנו כן השתמשנו ו... בעת ההחלטה. אז התשובה של זזה היא לא, האם מישהו אחר חושב אחרת? בחלק הראשון, בטיפה ציניות, אני שמעתי המון הרצאות חברים, עוד דקה בבקשה שהסבירו למה לא צריך אנטידוטים, והנושא של אנטידוטים בכלל לא חשוב, ואני מאוד השתכנעתי, אבל זה בציניות. עכשיו אני חושב שכן, בחולה שיש לו סיכון גבוה לדלן, למשל חולה שאתה מחליט לשים על דואל אנטיפלייטלט, חולה שהוא הסבלד גבוה,
אנחנו עדיין לא הפנמנו את הנוכחות של האנטידוט, אבל אני חושב שכן, זה משהו שצריך להיכנס לחשיבה שלנו, אנחנו חוששים מאוד ממנו, בכל זאת שאתה לא תרס להם טרומבוזיס. אז באמת תודה רבה לכל חברי הצוות. בגלל קוצר הזמן, את השאלה הכי מעניינת, נשאיר לדיון ימי שישי, צפוח עד הבלט. רגע, לא ללכת, בבקשה. רבותיי, לפני שאנחנו נציג סרט לזכרו של פרופסור רוט, ואחר כך נתפזר לארוחת צהריים, אני רוצה להגיד ממש בשורה אחת או דקה אחת. קומה הראשונה. קודם כל, תודה לכולם. תודה למיוחדת. הכנס הזה נולד במטוס מלונדון בשיחה בין שני אירועים. אז מגיע להם לרוי בינארט ורוי בייגר, כל הכבוד. על הארגון של היום. כל היום שלהם, פרופסור ויסקין, השותפי נאמן, ואני רוצה להצטרף אליך בעניין של בירה, זה מאוד, כולנו נהננו. למירי ולמוניקה מחברת כנסים שארגנו את היום המצוין הזה, וכל הספונסורים שלנו שיעזרו לנו לארגן את היום, ואנחנו רוצים היום בעצם להכריז על זה שחוג טיפול נמרץ לב מייסד מלגה על שם ארי רוט, שמלגה הזאת תהיה מיועדת לצורכי קידום מקצוע של טיפול נמרץ לב. אנחנו חושבים שדווקא ארי רוט היה אחד מהאנשים המובילים בתחום, שעשה הרבה מאוד דברים, וגם מבחינה חינוכית, גם ברמה מיניסטריאלית. אם אנשי טיפול נמרץ לב היום בארץ מקבלים תוספת כספית, זה על שם ארי רוט, אז מי שלא יודע שידע את זה, הוא דאג והוא התעסק עם הנושא הזה כמעט 25 שנה, עד שזה נכנס לפני כמספר שנים. לכן אני חושב שמגיע לאיש הזה הנצחה במלגה הזאת. המלגה הזאת תינתן בכל שנה לכנס השנתי שלנו. הקריטריונים יקבעו על ידי ועדה, ואנחנו מעודדים להגשה לקבלת סכום יפה, שאנחנו מעריכים שיהיה בין 10 ל-15 אלף שקל. אז נמשיך לסרט. תודה רבה לכולכם.